שבוע טוב. די. אז הנה. עכשיו אני מעלה לכם מה אנחנו עושים למילה ומלכה. אמנם הכנתי כבר ביום שישי את התפוחי אדמה שיעור עקים. היה בא לי מאוד מאוד ניוקי. אז אופה, אני עכשיו נזכרת שצריך לא עושים את זה. רגע. ניוקי ביתי יש פה חברים. אם אתם רוצים שסיר לא יגלוש, לוקחים, שמים כף מעץ, ופשוט זה לא עובר את הכף, זה היה. לא עובר, זה לא גולש. טוב, אבל anyway צריך להוציא את הניוקי. הנה. וואי, אימא לי, איך זה מגרה, אימא לי. היי. כל דבר, כל תבליני. לא סופרה. לא. הנה, זה מה שראיתי, כן, זה, זה, זה. שלג. אבל היה פה כל מנגינה שם. לא, הביצוע מהמם. הביצוע מהמם, אבל... לא, הנה הביצוע מהמם. אה. שיר, נכנס לגלל עצמו.